שלום לכם, אתם כאן איתנו משאל עם, ערוץ 20, כמו בכל יום, אנחנו שואלים את העם ישירות. לא דרך איזה מישהו שיגיד לך על מישהו שאמר שהוא חושב שהוא התקשר, לא. אנחנו לא בשיטה הזאת, רבותיי, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים, אנחנו בדיוק עם העם. מה שמצביעים, ממש, אנחנו לוקחים, מתאים לכם את זה. יותר מדויק מזה לא יהיה לכם בחיים. אז אנחנו כאן מתחילים לשאול מה יהיה בבחירות, מה התוצאות, מי יזכה, לאיפה זה הולך. תדעו, מדויק, עכשיו, הנה, פשוט, מקצרים לכם את הדרך, משאל עם, ערוץ 20, מתחילים. משאל עם, ערוץ 20, ואיפה אפשר להתחיל אם לא אצל חברינו פרג, שהם פה החברים שעושים את הדברים היפים. יקירי, מה שלומך? ברוך השם. איך המחירות היום? פתחנו את החיים פה, הכל התחיל לזוז. נקווה שרק יעלה, יום ראשון. מוכרים מהשמן זין של פרק? זה השמן הכי חזק בכל הארץ. זה ברור. תגיד לי, מה שמך תזכיר לי? אני שמי אהרון. אהרון, אל תספר לאף אחד מה אתה הולך להצביע בבחירות? אני הולך ביבי להצביע. למה ביבי? כי הוא המנהיג הכי טוב שיכול להיות למדינת ישראל. אין מישהו שיכול להחליף אותו אפילו. הבנתי. טוב, אז אתה אומר שביבי? סגור? רק ביבי. טוב, אוקיי. אני מודה לך מאוד מעומק הלב. תמשיך למכור פה את הקורקומיות, הכיפק. מה קורה? מה שלומך, יקירי? ברוך השם, 10/10. מה שמך? שמי אברהם. אברהם, מה הולכים להצביע בבחירות? אני מצביע לא לביבי. למי? אז למי? תגיד למי. ליברמן. למה ליברמן? למה שהוא קצת ככה מסכן בעיניי. למה? מה הוא עושה לך? מה הוא עושה לך? מה זה מסכן? מה הוא רוצה להחליף? עושה לך מסאז'? רוצה להחליף. רוצה להחליף אותו? רוצה להחליף את ביבי. ולכן אתה רוצה אותו, שהוא יחליף אותו? כן. הוא נראה לך רציני? כן. אוקיי, ומה את, גברתי? אני אגיד לך את האמת. תסתכלי כאן אליו, כי הוא חבר שלי. אני מתלבטת. מה שמך? אני רוצה לבחור באחד שעושה קצת שינוי. מבחינת הכלכלה, מבחינה לצעיר. מה שמך? שמי בת יאיר. בת יאיר, מה תסביר, אז מה בדיוק, מה נלך? נראה לי שגדעון סער קצת יותר. סער. זה, הוא אומר ליברמן וסער. אתם ככה כמעט קרובים. קרובים. כמעט. טוב, תודה רבה, ומה שלומך? כמו סבא? שווי מבור על הטילים, סבא תחי ביינג. שווי מפל יודל, כמו תוטפל? כמו שמפל רינה. רינה? לא רינה, לאלקטרון, מה תצביע בבחירות? כמי שסיון ישראל? ישראל, בבחירות. 15 ans, לא, שווי פא טוריסט, ז'ביט איסי. מה תצביע? מי? כאיזה כתובה? כאיזה כתובה ווטה? על אלקסיון. כאיזה כתובה ווטה על אלקסיון? Ah, ma foi, ça se dit pas ça, non? Moi j'aime Netanyahu. Alors Bibi, Netanyahu? J'aime Bibi, oui. Tu t'aimes Bibi? Je t'aime Bibi. Il y a peut-être Bibi. Voilà, je t'aime Bibi, je t'aime Bibi. Pourquoi je t'aime Bibi? Parce qu'il fait tout de son cœur. Où c'est être coulant? Où c'est comme je balève chez l'eau? Il fait tout ce qu'il peut pour tout le monde. Comment je sais, c'est chez le coulant? Tout le monde, tout le monde. Pour tout le monde, Bibi, il est comme ça. Comme il faut. Comme il faut. Extraordinaire. Extraordinaire. Merci beaucoup. À quelle heure je vais me voir à la télé? À laquelle Khamesh Vachetti. À quelle heure? À quelle heure? 5h30. 5h30? 5h30, oui, alors. D'accord, ça va. Exactement, merci. À chanteux. Alors, ma chimcha. Monti. Monti, ma olek lesbia bepchirot. נו, אתה צריך להגיד לבד, אני צריך להגיד לך? לא יודע, נו. אתה לא רכיפה, אתה לא... שס. לא. אגודה. לא. סמוטריץ'. המלך. ביבי. אוקיי, אז מה זה קשור לכיפה? למה כיפה? מה זה קשור לכיפה? לא הולך לשמאל. הבנתי. אז אוקיי, אז ביבי, למה ביבי? כי זה רציני. כן, רציני מאוד. מה שמך? אודליה. אודליה, אני עודד, מה שלומך? בסדר, מה להצביע בבחירות? ביבי. פוקווה ביבי. פסקי, איתכי בון. איתכי בון, מאוד טוב. פסקי, איתכי בון, זה אומר שבוא למה, טוב למי? טוב למה? פור למון. פור למון, לעולם. נכון? זה נסה, זה פרלנטי פה. את אומרת ביבי כי הוא טוב לכולם. כן. תותם ביבי. הוא מתחשב. בינתיים לא מחליפים שאור מנצח. אוקיי, אז ביבי, גמרנו. מה שלומך, כמה סבא? אלינור. אלינור, מה אתה תצביע בבחירות? לבנט, כנראה. בנט? למה בנט? נראה לי מישהו שיעשה סדר קצת. הוא עושה סדר? אני מקווה. הוא בא לסדר. מקווה. אז בנט. ימינה או שס, זה גם... או שס או בנט, אבל עכשיו כרגע בנט יותר. כן, אם היה אפשרות גם לא להצביע, זה גם... לא, אין אפשרות. מה שלומך, אלו? כמו סבא, מה שלומך? שלומי מצוין. שמך בישראל?
אלי סימן טוב. אלי סימן טוב, מה הולכים לצביע בבחירות? מה אני עושה? מה תצביע בבחירות? מה אתה עושה? אני מצביע מה שהצבעתי כל החיים. אני בפני יודע, לא יודע. אז תנחש. הצבעת מרץ. חז והלילה. הצבעת עבודה עם מרב מיכאלי. חז והלילה. אז מי? עוד, תנחש עוד. אני יודע מה, יש לך הרבה ברירות במדינה הזאת? תגיד, מה אתה עושה? חידון? לא רק בביבי ובליכוד. למה? ככה, כי הוא הכי טוב למדינת ישראל. נגמר הסיפור. סגרת את הסיפור. לא יעזור לו, מה ששמעתי אמרה לך בנט, בנט היה שר ביטחון, לא עשה כלום. היא אמרה, לא מתווכח איתה. בליברמן היה שר ביטחון, לא עשה כלום. קיצור, לעזוב את החבר'ה האלה. עזוב את כולם, ביבי הכי טוב לעם שחי במדינת ישראל. למור, בסדר, 100%. מה שלומך? בבקשה, מה? שמך בישראל. יהודה. יהודה, מה הולך להצביע בבחירות, יהודה? בן גביר. בן גביר, סמוטריץ', הציונות הדתית, מדוע? הוא אוהב את הערבים. הוא אוהב את הערבים. נמאס לך מהערבים. לא נמאס לי. אם חייל פוחד לראות כשהוא בסכנת חיים, אז צריך להצביע בן גביר. אבל תשמע, זה יכול להיות שזה קצת, יגידו לך, שמע, זה קצת קיצוני, וכל זאת, יש פה איזה דברים לא כך יפים. כן, מה עושה בית המשפט? הוא מעדיף את הערבים על היהודים. לכן צריך שיש שם אחד כמו סמוטריץ' ובן גביר שיסדרו סדר בעניינים. נכון. אז סגור סמוטריץ'. כן. טוב, בסדר, אל תכנס עליי, אני רק שואל. אני לא מתערב. אני רק שואל, מה שלומך? ברוך השם. שמחה בישראל. שיה. שיה? מה זה השם הזה? שם מיוחד? שם מיוחד. אתה מדבר אנגלית או עברית או צרפתית? English, English. So, how do you feel? I feel amazing. You know what you're going to vote? To whom? Yes. To whom? Yes. To whom? Donald Trump. But here in Israel? Donald Trump. I think he should come to Israel. I don't think it's a big deal. He should come to Israel. We'll vote for Donald Trump. If Donald Trump will not be here, you have a big meeting. So which is the second best? Bibi. Bibi! Tell me, Bibi. Why Bibi? Because Bibi is amazing for everyone. He knows how to make peace. He knows how to work with all the different types of people. He speaks English well. He deals with it. And he's boys with Trump. It's good. It's good. It's very helpful. You also speak English well. Thank you. Thank you. Thank you. מה שלומך? טוב מאוד. שמך? יעקב. יעקב, מה אתה הולך להצביע בבחירות הקרובות? אני מאמין ובטוח, רק ביבי. ביבי, מדוע ביבי? אין יותר טוב. אין יותר טוב. בסדר. אוקיי. זה המצב כרגע. טוב כרגע. בסדר, אני הולך איתך על זה. אני הולך איתך על זה. מה שלומך, אדוני? ברוך השם. שמך בישראל? אליעזר. אליעזר, מה הולכים להצביע בבחירות? קרוב לוודאי שהפעם, בפעם הראשונה זה יהיה ביבי. למה פעם ראשונה, ביבי? מכיוון שהפעם זו ההצבעה של דווקא נגד כפיות הטובה, דווקא נגד אי הכרת הטוב של חלק ענק מהציבור כאן בארץ לאדם שמוסר את חייו למען ארץ ישראל, למען עם ישראל. אני מעריץ את ביבי על העוז, על האומץ, על העוצמה שהוא משדר לעם הזה. אני בן לניצול שואה, אבא לקצין ביחידה מובחרת בצה"ל. אני חושב שביבי זו הבחירה האולטימטיבית היום של כל אדם, תאב חיים וחפץ חיים במדינה הזו. אז סגרנו ביבי סגור. קרוב לוודאי, כן. אוקיי. ושמך בישראל? יהודית. יהודית? מה תצביעי יהודית בבחירות? כתוב פה העבודה, מרב מיכאלי. רק מרב מיכאלי. תסבירי ותנמקי ותפרטי. כל החיים הייתי ביבי, נמאס לנו ממנו, וזהו. למה דווקא עבודה? יכול להיות למשהו אחר לא ביבי. תראה, בבחירות הקודמות הייתי מצביעה פעם מרץ, פעם זה, לפיד, עכשיו ניתן להם. מרב. מרב מיכאל. סגור וחתום. סגור וחתום. אוקיי, 100%. גם בבית שלנו. אתה בשביל, אנחנו חברה טובה. כל הכבוד. תודה רבה, כל הכבוד. אדוני, עצור, עצור, עצור. מה, כן, תצביעי, מה שלומך תזכיר לי? ססי, מה? תגיד לי רק את הבחירות, מה אתה הזכרת בבחירות? בבחירות האלה, מה אני מצביע? אל תגיד לי עכשיו ותלכי לסחוך אותה, תגיד לי מדויק. לא יודע, מתלבט בין בנט לבין שר. אז תביא החלטה עכשיו. כן, שר. שר? למה שר? הוא הימני הכי נורמלי מכל האנשים. הוא ימני. הוא נגד התנתקות, הוא הכי ימני שהיה. שר סגור. סגור. תצביעי בבחירות ליד? לא ליכוד. אז מה, אכפת לי מה לא, מה כן? יאיר לפיד כנראה. יש עתיד. גם את יש עתיד? כנראה. בת כמה? 18. אז יש פה פעמיים יש עתיד. מה שמך? עונג. עונג? כן. עונג, ירושלים, פעמיים יש עתיד. מה שמך? למה? סתם, במתאם שלך. יעקב, מה תצביע בבחירות? מה? מה תצביע בבחירות?
אני אעשה, אני אלך לבחור. במי? זה כבר בעיה של... וואו, זה בעיה גרצנית. יצרי, יצרי, יצרי. מה שמך בישראל? גליה. גליה, מה הולכים להצביע בבחירות? האמת שאני עוד לא יודעת. את תגיד, נו, די, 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 די. מה הכיוון? בוא נחשוב ביחד. שנייה, רגע, חכה, שנייה, מה? כן. אני יותר ימינה, כמובן. תגידי לי, ימינה זה בנט, בנט, ליכוד, מה, סמוטריץ', סמוטריץ'. כן, יכול להיות. סמוטריץ'. יכול להיות. קלטתי אותך על סמוטריץ', איך שהגעת אותי, זאת סמוטריץ'. היא ובן גביר הולכים ביחד. כן. ציון דתית, יש פה סמוטריץ', איך קוראים לך? גליה. גליה סמוטריץ'. בואו רגע שנייה, נעצור את הוויכוח, מה שמך? אני ולרי. ולרי, אמרת לי שר? גדעון שר. מדוע שר? בגלל הוא הכי נורמלי מהליכוד, מהצד, לא מהליכוד, מהימין. שר סגור בגלל שהוא הכי נורמלי? כן. מה, שר לא נורמלים? לא בשבילי. לא בשבילך. מה שמך? אלינור. אלינור, את נראית לי הכי שפויה מכולם פה, מה תצביע בבחירות? אתה מאמין? אני עדיין לא החלטתי, אני רק עברתי לארץ ואני עדיין לא... את צריכה להחליט ויש לך עוד שתודה, זה כבר לא משנה. בואי נחליט עכשיו ביחד. מה הכיוון? לא להתערב. לא, אני באמת עדיין לא חושב. נעשה ביחד, בוא נחשוב ביחד, גם אני לא יודע, בוא נחשוב ביחד. בוא נתחיל עם מה אנחנו בטוח לא מצביעים, ואז נלך מהלא לכן. אפשר שלא נצביע ופשוט זה יהיה... תקשיבי, זה נורא פשוט, אנחנו עושים איקס על מה ש... איימן עודה, אתה תצביע? אבא שלי יראה את זה, ואני לא אגיד ביבי על החיים. אז ביבי, תגידי ביבי, נסגור את הסיפור. תתחיל לי זמן. לא ביבי? טוב. איימן עודה, הרשימה המשותפת מצביעה? מה, סליחה? איימן עודה, הרשימה המשותפת, אתה תצביע? לא. הורדנו כבר אחד, התקדם. מרץ מצביע? עשה לי את זה, אל תעשה. מרץ מצביע? לא. נו, הורדנו גם את מרץ. כחול לבן מצביע? אני אחזור אליך. אוי, שבה. תני לי כיוון. מה שמך? הדס. הדס, מה את תצביע בבחירות? צריך לחשוב, לא, זה לא... תני לי בערך, תני לי כיוון, תני לי שאני יודע מה נעשה. רק לא ביבי. לא אכפת לי, אבל מה כן? או ליברמן. ליברמן או? ליברמן. או בנט. אז בוא נחליט. זה הכיוון. נראה לי ליברמן. ליברמן. ואת? נראה לי ליברמן או בנט. יש לך משהו יותר 51% ל? ליברמן. למה? איך מה שמך? עינב. ואת בת כמה? 27. ולמה ליברמן דווקא? נראה לי שהגיע הזמן להפריד בין מדינה לדת. הבנתי. אז ליברמן אחד וליברמן פה גם אחד. אתם חברים, אתם לא בא, אתם כאילו לא קשור. סתם הוא מוצא חן ביניכם. כן, אני... נראה לכם רציני. לא, באמת. מה? אולי גם יאיר לפיד הולך בכיוון הזה. כן, אבל לא, פחות. יאיר לפיד פחות. לא. וגם עבודה הולכת בכיוון הזה. לא, אנחנו יותר לכיוון הימין משהו. אז ליברמן זה הכי מתאים לזה. בעינינו, כן. ליברמן פעמיים, תודה רבה מעומק הלב. כל הכבוד. מה שמך בישראל? מזל. כיצד? מזל. איזה מזל שפגשתי אותך, מזל. ספרי לנו בכל רם וצלול למי את הולכת להצביע בבחירות. אני בוחרת ביבי, רק ביבי. תסבירי אבל למה ותפרטי ותנמקי. ביבי עושה הרבה לעם. עושה המון. ואנשים עיוורים לא רואים את זה. אבל יש כאלה שלא רואים, יש כבר 29% מהסקרים, זאת אומרת שרואים את זה. לא, אני חושבת שהוא הכי מתאים לנו. ביבי. כן. הוא צריך להיות ראש השאלה. כן, רק הוא. אוקיי, הבנתו. אנחנו חייבים להחזיר את השידור לפרסמות, גם צריך להתפרנס, אנחנו נלך לפרסמות, נמשיך אחרי הפרסמות, נשאול עוד שאלות, כאן פה בירושלים, נחזק את השאלות עם שלנו, את משאל העם שלנו, ובסוף נתן לכם תשובות סופיות מדויקות, אמיתיות, לא ליד, משוקללות, מה, מי יזכה וכמה ואיזה אחוזים, הכל מדויק, כמו שעושים את זה, אבל באמת, פרסמות ומיד חוזרים. אנחנו כאן ערוץ 20 משאל עם עם העם, לא עם הסוקרים של העם. למה אם אתם לא סוקרים? רוצים לדעת תשובות סופיות אמיתיות, לא ליד. ואנחנו פה במשאל עם עם... ז'נט מבורך. לא, ז'נט, אתה פור פרנסה? לא, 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 לא. ז'נט, תגידי לי, ז'נט, מה תצביע בבחירות? רק ביבי. את צריכה להסביר ולנמק ולפרט. למה? איש גדול, איש שיודע ליצור קשרי חוץ, בכלכלה הוא מבין, הוא יודע להנהיג את ה... המדינה, ולפי דעתי שאין תחליף לו. אין תחליף. טוב, גמרנו. שמך בישראל? אהלן, מני, מה שלומכם? מני? כן. מני, איפה את גרה, מני? בית שמש. בית שמש, מה אתה עושה? זה לא רחוק, זה 10 דקות נסיעה. מה תצביע בבחירות? בנימין נתניהו, למה? לא, תסביר רק למה דווקא, גם ימין גם זה בנט. אה, אוקיי, אני חברת ליכוד במשך שנים רבות. הוא הכי טוב. הכי טוב ליהודים והכי טוב בכלל. אוקיי, בסדר גמור. אין לו מחליף.
את אומרת, אני מאמין לך. אני חושבת שכולם יודעים את זה. אוקיי, אבל יפה, אמרת את זה מדויק. מה בעלך אומר, לא רוצה לדבר? שנייה, בעלך, מה שלומך? בסדר גמור. שמך בישראל? עדי. עדי, מה תצביע בבחירות? ליכוד. תסביר, תנמק ותפרט. אני כל השנים איש ליכוד. בלי סיבה מסוימת, אני פשוט חושב שהוא הכי טוב. אין היום... אין לך אופציה. אין אופציה אחרת. אוקיי, אז ביבי. כן? סגר. סגור. אוקיי, נמשיך הלאה. גברתי, לא ללכת לשום מקום. היי, חברים. מה שלומך? תראיין את הבייבי. אני חש בטוב. שמך? ירוחם מוישה. ירוחם מוישה! ירוחם מוישה, מה תצביע בבחירות ירוחם? זה אישי. אוי, באמת, תפסיק את זה, מה ש... אשתך מתנה לרומנטיקה, זה אישי, לא עכשיו מה תצביע בבחירות? עדיין, זה הצבעה דמוקרטית. תן לי כיוון, תן לי רמז. אל תתן לי, תשים קריצה כאן. רמז? אף אחד לא ישמע. לא למושחת. אז מי, מי? יהודי... אני אנחש ש"ס, יהדות התורה. מה, יהדות התורה, למה הם מושחתים? לא, אמרתי... נקיי כפיים, צריכים קשה. אז אני אומר, יהדות התורה. יהדות התורה והשבת. אז יהדות התורה, נכון? בטח, נו, מה ליצבא, אתה הולך איתי, ברור שיהיה לו תורה, אני רואה אותך, יהיה לו תורה, ואתה, זה הכיוון שלך. אבל אין לשפוט את האדם על פי מראהו, לפי המראה שלך, אתה צריך להצביע למרץ. תסתכל טוב. מה זה שייך? אבל בכל אופן... אני לא מצביע למרץ. מה? אני לא מצביע למרץ. אז למי תצביע? לא יכול לספר לך. אתה צריך לחש לבד. אתה? אתה סטייל אבישי בן חיים כזה. אני אחשוב על זה. בקיצור, אתה אומר יהיה תורה, ליצמן? אוקיי. לא ליצמן, גפני. גפני, נכון, נכון, סליחה. אני לא מותקן, נכון. גפני או חדש? משה גפני. כן, תחייך יפה, תחייך אליה. הנה, אז גפני. אני חושב ש... צפיתי בך כמה פעמים, מאוד נחמד לראות את הדיונים הפתוחים שאתה מנהל עם האנשים, נותן להם איזושהי ככה יכולת להתבטא, שישמעו אותם בתקשורת, לשמוע את כל העם הנאנק. אתה נאנק? אתה נאנק? אני באופן אישי לא, אבל אני מרגיש שהעם פה חייב לא במיטב האפשרי. הממשלה לא עושה די בשביל שהמצב הכלכלי פה ישתפר, בשביל שבאמת האזרחים, רמת החיים תעלה. גפני, יציל אותנו? אני חושב שמשיקולים אחרים מנחים אותי להצביע לו. אני מצביע בעיקר בשל החינוך, החינוך החרדי ש... חשוב. הרבה אנשים מתנהגים יפה, יש להם נימוס, דרך ארץ. כבוד אב והם. למשל. טוב, אני מודה לך מאוד. חילונים, יש חילונים טובים, אבל יש גם הרבה פירות באושים של החינוך שלהם. זה חבל. אוקיי, אז סגרנו גפני אחד על הפרק. שכולם התנהגו יפה אחד לשני. אמן, ואהבת לך כמוך. 100%. תודה רבה לך, יקירי. שמח, שמח. אני התוואנו. מה תצביעי בעניין בבחירות? ביבי. למה ביבי? כי ביבי הוא הדבר הכי יקר לנו בעולם, על ההישגים שלו, על האישיות שלו ועל מי שהוא. וואלה, אז ביבי סגור. סגור. טוב, זה הכל. מה שתגידי, אני סור השם. חזק ואמץ. שלום, מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? מרסל. מרסל, מה תצביעי בבחירות? זה אני שומרת לעצמי. די. תני לי רמז, אף אחד לא מקשיב, בינינו. לביבי. עזרי לי. לביבי? אבל למה? ככה. הוא מלך. מלך. טוב, שאלה, תיחסי. מרסל וביבי, הלו. שלום, כמו סבא, שלום, מה שלומכם? מה שמך? מה שלומך? שמך? עדה. עדה, מה תצביע בבחירות? אני עוד לא יודעת. לא, תני לי רמז. כיוון. חושבת שיער לפיד. לא לפיד, יש עתיד. מה, קשה להגיד, מה זה? מה שלומך? מעולה. שמך, צדיקה. רוזה. רוזה. מה תצביע בבחירות, רוזה? מה אני אצביע? כן. מביבי. למה ביבי? ככה, אני מאמינה. מאמינה בו? כן. הוא איש רציני. כן, לדעתי כן. אוקיי, מה בעלך אומר? מה שלמה? מה שמך? רק ביבי. שלומי מצוין. שמך? אייל. למה ביבי? הוא היחידי שיכול להמשיך להנהיג אותנו קדימה. השאר זה לא עובד. השאר זה לא הוכיח את עצמו אף פעם. בטוח. ככה יצא. טוב. אם אתה אומר אייל, מי אני שנבקר איתך? אוקיי. אתם מזוג, אתם ביחד מחצים את החסם, או שזה ויכוחים בבית? לא, אנחנו מסכימים אחד עם השני. זה כיף לכם, זה חשוב ש... חשוב שבבית תהיה הסכמה. מסכים, אשתך? מה שהיא אומרת לי להצביע, אני מצביע. אני לא. אני אפילו שואל, תגידי לי ואני אצביע, לא שלא שואל למה. מה היא אומרת לך? לא יכולה לספר מה היא אומרת לי, כי אמרתי לא לספר, אבל היא אומרת לי, אני מצביע. אבל מה היא אומרת לך? זה, תשמעי, אני לא יכולה לספר. לא, היא תהרוג אותי, עזבי אותי. שלום לך, מה שלומך? שלום, איזה יופי. מה שמך? מרגלית. מרגלית, מה תצביעי בבחירות? מה אני אצביע? יש עוד זמן. לא, תני לי כיוון ברך, משהו כזה ברך. בנט ושקד. אז אמרת, ימינה.
למה ימינה בנם שקד? למה? תראה, אני הייתי, נולדתי וגדלתי במפאי, וכואב לי שככה מפאי נפלה. מה קשור ימינה למפאי? אז תכף אני אגיד לך, אני לבנט, לא מסתכלת ימינה, לבנט ושקד. מה הם? הם חלוצים, נהדרים, ויש להם פה, והם ילחמו, וזה חשוב. רשמתי לפניי. מה? רשמתי לפניי. תהיה בריא. תודה רבה לך, כל הכבוד. את איתה, תודה, סליחה. תודה, תודה מאוד. שלום לך, יקירי, מה שלומך? אני נשמע עודד. מה שהתעסקית שמך? אלחי. אלחי, אני מכיר אותך, לא? כן, בפורים ריאנת אותי. בפורים, ואתה אמרת לי מה אתה מצביע בפורים? כן. מה, איזה השתנה? לא. מה אמרת לי? שס. נכון, למה שס? כי הרב עובדיה ככה אמר. נכון, אמרת לי את זה בפורים. אז סליחה, לא זוכרתי שפניתי אליך, לא זוכרתי אותך. שלמה אתה בוחר? אשתי עוד לא החליטה, אני אדבר איתה. אתה אומר את המילה האחרונה בבית? אשתי, שמה שהיא אומרת, כן. כן, אשתי. כן, אשתי, זה המילה האחרונה. חברים, לעצור ולא לדבר, מה שלומך? מעולה, מה שלומך? רבי ישראל? אלי. אלי, מה תצביע בבחירות? אופה. שאלה מצוינת. מה התשובה המצוינת? עדיין לא יודע. תן לי כיוון. הכיוון הוא מרכז. זאת אומרת, מה, יאיר לפיד? זאת אומרת, פחות ביבי. יאיר לפיד? פחות ביבי. כוח לבן? לא יודע. גם לא. ליברמן. לא יצא. עבודה. לא תצליח. אוקיי. לא רוצה להגיד לי? לא. אבל אני צריך להשעשון, רק תן לי סתם, לא אמיתי. דווקא לא, הפעם לא. טוב, בסדר, תהיה כזה, אתה קשוח. איפה, אדוני, עצור, מה שמך? טוב. שמך? אחיקם. אחיקם, רק תן לי את מה תצביע לבחירות, הוא לא ענה לי. לא החלטתי. אוי, נו, יש לי עוד, נו. מתלבטים. מה, בוא נתלבט ביחד, תעזור לי גם, אני גם מתלבט. אני גם לא יודע, בוא תסביר לי, נו, תעזור לי. לא, אין לי הרבה אופציות. נו, תן לי מה לא, מה אתה לא מצביע? נלך לפי הלא. שס. לא. אגודה גם לא. כנראה. יפה. אחלה, אז כבר ראינו שניים. איימן עודה המשותפת, מצביע? גם לא. רואה, אנחנו מתקרבים. לאט לאט. עד כאן הצמצום. לא, יש עוד. תראה לך שיש עוד? רם, מצביע? אבל... רם, המפלגה הכלכלית? לא. אתה רואה? אל תגיד צמצום, אני איתך, אנחנו מתקדמים. אני אלך איתך עוד דברים שאתה תצביע. כחול לבן? אז זהו, מפה אנחנו כבר באמצע. אז כחול לבן, יש עתיד, אופציה. לא אמרתי את זה, אני רק אומר שעד פה אני מצמצם. לא, כחול לבן אתה לא להוריד, אז זה משהו, הוא אופציה. לא להוריד, כחול לבן יש עתיד וסער. ו? סער. לא, אמרתי, פה אני נעצר. נעצר מה? זהו, פה אתה כבר מתחיל להבין את הכיוון. אתה לא רוצה לספר, אתה כן יודע, אתה יודע, אתה לא רוצה להגיד. אבל הנה, נתתי טווח. אתה מצביע יש עתיד. נכון, תגיד, תגיד שצלחתי. לא, אני לא יודע. תן לי קרדיט, יש עתיד. לא החלטתי. יש עתיד, נכון? לא החלטתי. כן, נכון? יש עתיד. לא החלטתי. היום, לא מחר. היום יש עתיד. יש עוד שבועיים, בוא נראה. היום יש עתיד, נכון? בוא נראה איך יעקב. אני מחזיר, חייבים פרסמות. מה, לא צריך להחליט? זהו? תחליט, נו. לא, אני אחליט בקלפי. מה אתה מחליט? אני... ממך? בנימין. מה תצביע? כמו שכל העם מצביע. מה? ביבי. לא, הוא לא ביבי, אתה ביבי לא. תגיד את האמת. מה אמרתי? מה, אנחנו מפגרים? תגיד את האמת, נו. תן לי סתם, זרוק סתם, לא, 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 לא אמיתי, סתם, כאילו. סתם? אין לי. מה אתה פחד? מה, אני אבוא למשטרה? מה, אני אמרתי בית משפט? אז תגיד, תשנה את זה אחר כך. סתם. תודה. משחק, מה אתה מצביע? לא, לא, אין לי. מה הוא מצביע? מי הוא? כן, בנט. לא, כן, בנט. מה שלום, מה אתה מצביע? אני מצביע בנט, נפתלי בנט. אתה בנט? היה לוחם בסיירת מטכ"ל, בחור רציני, דואג לכלכלה של המדינה וזה. אז בנט, שמך? שמי ערד סיני. הבנתי. יש לנו עוד זמן לשאול עוד כמה שאלות? זהו, אנחנו צריכים להחזיר את השידור לזה, כי יש מחשבון שכבר משקלל את כל התוצאות. עוד כמה שניות ידעו תוצאות סופיות, אמיתיות, משאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים, מעברון, וחוזרים עם התוצאות. אתם איתנו, ערוץ 20, תוצאות סופיות ומשוקללות כאן במשאל העם, אין עליהם עוררין, רבותיי, זה ברור. נתחיל עם הגדול, מהגדול אל הקטן, מקום ראשון. מרב האחוזים, מרב ההצבעות, הוא ביבי נתניהו הליכוד עם 52% הרוב. אחריו, ימינה של בנט עם 9%. אחריו, ליברמן עם 9%. אחריו, יש עתיד, גם כן. יאיר לפיד, 9%, כמו ליברמן. אחר כך יש לנו את גדעון סער עם 6% בלבד. הולכים אל ציונות דתית,
שם התקבלו 6% לסמוטריץ', סמוטריץ' עם 6%, העבודה עם 3%, ש"ס עם 3%, ויהדות התורה עם 3%. אם אני צריך לסכם, אנחנו רואים שיש כאן רוב לצד של ביבי, 52 לליכוד, נוסיף פה את בנט, אם הוא ילך איתו, זה 61, יש פה גם את ש"ס, זה עוד 3, 64, ציון דתית, סמוטריץ' כמובן, אנחנו עם 70, כלומר, ועוד 3% של יהדות התורה, 73% לצד של כן ביבי, זה אומר שאם כאן הייתה הבחירות כאן בירושלים במחנה יהודה, היינו מקבלים תוצאות של 73% לצד של כן ביבי, כבר היה לנו הצעה של הכרעה סופית ומוחלטת, אבל יש לנו עוד כמה ימים עד הבחירות, לכן גם מחר נמשיך ונשאל, משאל אמיתי ישירות אל העם, בערוץ 20, משאל עם, כמו תמיד, אל תלכו לשם מקום, להתראות, וטוב שעברת, להתראות, זה היה נחמד.